אחלה. סיימנו את העדכון, את הטעינה, כרגע אנחנו בשלב עשירי, האחרון. כותב לנו שהעדכון הסתיים. אנחנו פשוט נוציא את הטלוויזיה מהחשמל, נשלוף את ה-USB, שים אותו בצד, נחזיר את הטלוויזיה לחשמל, והטלוויזיה עולה. הטלוויזיה בעיקרון אמורה לעלות בהגדרות הראשוניות שלה. תבצעו את ההגדרות, עברית, שפה, וי-פיי, ואתם good to go. העלייה הראשונה תיקח זמן, אין להתרגש. אני יודע שזה המסך שאתם רגילים כבר לראות בתקופה האחרונה. תמיד העלייה הראשונה לוקחת זמן. זה ההגדרות הראשונות שדיברנו, אתם כבר מכירים את זה כשרכשתם את הטלוויזיה. אני אנסה להראות לכם רק בזריזות איך זה עובר. ימינה, ימינה, לוקחים את הווי-פיי הרצוי עליכם, ימינה, ימינה, מסך הבית או HDMI, מה שתרצו. הטלוויזיה מוכנה לשימוש. תהנו, אנחנו כאן לכל שאלה. אם הסתבכתם במהלך התהליך, תרימו טלפון. גם תוך כדי התהליך נשמח לעזור. בהצלחה.